מצטער, השכר בשוק עכשיו זה 27, אתה מבין? כן, אוקיי, הבנתי, סבבה. מה דורשים, איזה קטע. בוא נתקשר. כן, אוקיי. תראה לך ואתה כותב. אוקיי, בסדר. 0, 5, 8, בסדר. 7, 3, 7, 3, 4, 4, 8, 6, 8, 6, 5, 8. 5, 8. הלו, שמעתי, אתה צריך עבודות ניקיון, נכון? כן, אתם מתעניינים? כן אחי, תקשיב, שמעתי השכר בשוק עכשיו זה 27 שקל, לא? שמחה יודע מה? בשבילך 30. באמת אחי, 30? 30? כן, תודה אחי. בסדר, אז מתי נראה אותך? אין בעיה, ניפגש עוד שעה ברחוב איילות 57. תודה, ביי. 30 שקל? כן, 30 שקל אחי, פוגשים אותו עוד שעה ברחוב איילות 57. וואי, אדיר. היי, דורון. אתם פועלים? כן, אנחנו הפועלים. אני עכשיו שוכר אתכם, אתם יום שלם מסדרים את החדר הזה ככה. תראו כשאתם שמים, קמפרנטים? כן, סבבה אחי. שימו לב את הצלגת. מסיים פה ואני הולך לבדוק מה קורה עם החבר'ה האלה ששכרתי. אני אחזור עליך עוד מהבאק בשביל יותר על הגיטר. עכשיו! הלו? מה, עלה שכר עבודה בשוק? אני לא רוצה, אתה לא בא לבית שלי. בוא, עלה שכר בשוק. באמת כמה זה עכשיו? 30. אוקיי, אז תגידו, 33. דורון! דורון. למה אתם לא עונים? אני רציתי לבדוק מה איתכם, אה? עלה שכר בשוק, אנחנו רוצים 33. כמו שהבטחת לנו אתה הבטחת לנו תוספת 3. אתם הסכמתם על 30, למה? כי זה הפלוס, אז אתם לא עונים? אבל מה? השכר עלה, זה לא פייר. זה לא משנה. אתה הבטחת לנו תוספת 3. אבל אנחנו הסכמנו על זה כבר, זה לא משנה מה עכשיו. אבל- לא, אתה אמרת לו, השכר היה 27, אתה הבטחת לנו 30, תוספת 3, עכשיו הלכת לו 30, עכשיו תן לו 33. אני אמרתי לכם השכר בשוק פלוס 3, וזה מה שהיה, אז נכון, אתה עכשיו 30, אז תתן לו 33. אבל אנחנו הסכמנו על זה, זה אפילו אם היה פה חוזה, זה מה שכתוב פה. נכון, אבל אנחנו הסכמנו על 30, על 27 פלוס 3, אז עכשיו זה 30 פלוס 3. אבל אנחנו הסכמנו על זה, זה מה שיש, אתה יודע מה? בוא נסתכל לו ברומץ. סף, בוא, עכשיו אני אומר לך. הנה כבר. פשיטה לא צריכה. זה לבדיתה מהקירה, והגרנאו כותב איזוזה, ולסוף העיקר עבדיתה. זאת אומרת שאנחנו עבדנו, ובאמצע היום התייקרה עבודה. בגלל זה אתה חייב לנו. אבל כמה שמלן, דאמר לאו כי אמרי לכו תפי זוזה, דלהבה קים לכו, השתקים לכו. אנחנו הסכמנו ככה, אנחנו הסכמנו על השכר הקודם, ואתם בהחלט לא נהנתם אפילו הוכחה משתלזת שלנו. כי אמרי לכו תפי זוזה, כאשר אמרתי לכם שיוסיף לכם זוז יותר, הרי זה היה כאשר היה ברור לכם שאתם רוצים להיסחר בשכר המועט, ולכן הוספתי. השתכנחו, ועכשיו שברור לכם וקיבלתם שכר מספק אתכם, אינני מתכוון להוסיף יותר. אפילו 2 זה הצלחה אומר. הגמרא אומרת שאתה צודק. אנחנו נסיים את העבודה ואתה תביא לנו את הכסף. שמחה. בוא. בסדר.
נתנו לדורון. דורון, סיימנו. דורון? כן, חבר'ה, מה רציתם? סיימתם? כן. כן, בוא. סיימנו. טוב. בבקשה, עודף. נתן לך עוד יותר. הנה 100 שקל האמיתיים שלי. מעניין מתי הם ישימו לב שזה היה מונופול.